שלום, תלמידים יקרים, שמי רחלה תורג'מן, מורה לפיזיקה מאשדוד. היום אנחנו נלמד שיעור במכניקה בנושא תרגול נפילה חופשית, זריקות למעלה ולמטה. תרגול נפילה חופשית, זריקות למעלה ולמטה, פיזיקה 5 יחידות לימוד, מכניקה מיועד לתלמידי חיתות י' וי' א', חלק א'. היום נתרגל את הנושא נפילה חופשית וזריקות למעלה או למטה. מהם הנושאים? 1. נחקור את תנועת גוף משוחרר ממנוחה ונופל חופשי. 2. נחקור את תנועתו של גוף הנזרק אנכית למעלה ואנכית למטה. 3. נמצא למצוא זמן ומקום של המפגש. 4. נכיר את פונקציית מרחק בין הגופים, ביטוי אלגברי וגרף. 5. נעבוד על פתרון תרגילים במקרה שציר מקום נבחר באופן שונה. מה מאפיין את התנועה החופשית? תנועה חופשית היא בעצם תנועת גוף בהשפעת הכוח בלבד, ואין איזה שום קשר גם לצורת המסוס. זה יכול להיות קו ישר, זה יכול להיות קו עקום, לדוגמה כמו התנועה של כוכבי הלכת סביב השמש. בשיעור זה נתייחס אך ורק לתנועת גופים בקרבת כדור הארץ. כמובן שיש פה אוניברסיאליות והכוח והחוק הזה אפשר לקחת אותו למחוזות רחוקים ומעניינים ביקום, אבל כרגע ההתרכזות שלנו היא בכדור הארץ. 1. תנועתו של גוף חופשי היא תנועה שוות תאוצה. תאוצה של גוף חופשי קבועה ולא תלויה במסת הגוף. 3. בקרבת כדור הארץ, לכל הגופים החופשיים, יש את אותה תאוצה G שווה ל-9.8 מטר חלקי שנייה בריבוע, שזה בקירוב שווה ל-10 מטר חלקי שנייה בריבוע, שזה אותו ערך שבו אתם נדרשים להשתמש בפתרון תרגילים ובהצבתו. 4. תאוצה זו נובעת מכוח הכובד ולכן מסמנים אותה באות G, Gravitation. 5. כיוון תאוצת הכובד הוא למרכז כדור הארץ במאונח לקרקע. מה המתמטיקה של תנועה חופשית? יש לנו משוואות מקום זמן ומשוואות מהירות זמן. מצד אחד יש לנו משוואת המהירות V שווה ל-V0 ועוד AT, ומשוואת המקום זמן Y שווה ל-Y0 ועוד V0T ועוד חצי AT בריבוע. כלל סימנים למהירות ולתאוצה במשוואות תנועה. 1. בחירת הכיוון של ציר המקום Y ומקום נקודת הראשית היא שרירותית. 2. מהירות הגוף חיובית כאשר הוא נע בכיוון חיובי של ציר המקום. מהירות הגוף שלילית כאשר הוא נע בכיוון השלילי של ציר המקום. 3. אם ציר מקום Y נבחר למעלה, אז סימן תאוצת הכובד הוא שלילי. אם ציר המקום נבחר למטה, אז סימן תאוצת הכובד הוא חיובי. נבחר ציר מקום למעלה, יש לנו גרפים של מהירות זמן, לגוף נזרק אנכית למעלה, לגוף משוחרר ממנוחה, ולגוף הנזרק אנכית מטה. הקווים הליניאריים בעצם שמתקבלים לנו בעצם במערכת הצירים של מהירות כנגד זמן, בעצם קשורים למשוואה של משוואת מהירות זמן, V שווה ל-V0 ועוד AT. השאלה היא, מהי צורת הגרף? תשובה, קו ישר. מהו שיפוע הגרף? תשובה, תאוצת הכובד G. למה הגרפים מקבילים? כי לגרפים יש אותו שיפוע. אותו שיפוע שמייצג את תאוצת הכובד. אנחנו רואים שההבדל הוא בעצם במהירות ההתחלתית, ולכן נקודת ההתחלה היא שונה. נבחר ציר מקום למעלה וראשיתו בקרקע. גרפי מקום זמן, לגרוף הנזרק אנכית למעלה, לגרוף משוחרר ממנוחה ולגרוף נזרק אנכית למטה. אוקיי? מהי צורת הגרף? פרבולה, פרבולה, כי בעצם זה מייצג, הגרף מייצג את הביטוי המתמטי שאותו הוא אמור לייצג, שזה Y, משוואת מקום זמן של תנועה שוות תאוצה, y שווה ל-y0 ועוד v0t ועוד חצי a t בריבוע. בדף הנוסחאות אתם תראו שבמקום y כתוב x, במקום y0 כתוב x0, אבל בעצם זה אותה הנוסחה, מייצגים פה את y, כי y בדרך כלל הוא הציר האנכי. מה שיפוע משיק לגרף בכל נקודה? המהירות הרגעית. בואו ניקח איזשהו פתיח לשאלה. פיזיקאי בריין קוקס ביקר את מעבדת ואקום, Space Power Facility, בארצות הברית. המעבדה ממוקמת במגדל אלומיניום ענק, בגובה של 37.2 מטר. בואו נצפה בסרטון.
This is NASA's Space Power Facility near Cleveland, Ohio, and it is the world's biggest vacuum chamber. It's used to test spacecraft in the conditions of outer space, and it does that by pumping out the 30 tons of air in this chamber until there are about 2 grams left. And it's kind of got an eccentric construction, which is part of its history. It was built in the 1960s as a nuclear test facility to test nuclear propulsion systems. And that meant that they built it out of aluminium to make the radiation easier to deal with. Aluminium is not the best thing, the strongest material to build a vacuum chamber out of. So they built an outer concrete skin, which is part radiation shielding and part an external pressure vessel, so that this thing can take the force that's present on the outside when it's pumped out to the conditions of outer space. Galileo's experiment was simple. He took a heavy object and a light one and dropped them at the same time to see which fell fastest. Now in this case, the feathers fell to the ground at a slower rate than the bowling ball because of air resistance. So in order to see the true nature of gravity, we have to remove the air. It takes 3 hours to pump out the 800,000 cubic feet of air from the chamber. Okay, we dropped 2 millitorr in the last 30 minutes. But once it's complete, there's a near perfect vacuum inside. 6104 manual, 10% open. Station 1, go for drop. PCB 30-1, pressure set point at 240 psi. ER, go for drop. 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, cameras on, 2, 1, release. Exactly the same. Feathers don't move, nothing. Look at that. That's just brilliant. Isaac Newton would say that the ball and the feather fall because there's a force pulling them down, gravity. But Einstein imagined the scene very differently. The happiest thought of his life was this. The reason the bowling ball and the feather fall together is because they're not falling. They're standing still. There is no force acting on them at all. He reasoned that if you couldn't see the background, there'd be no way of knowing that the ball and the feathers were being accelerated to. אוקיי, אז כפי שראינו את הניסוי, הפילו שני גופים בעלי מסות שונות את הכדור ברזל ואת הנוצה, בתנאים רגילים כמו שאנחנו נמצאים, שיש אוויר ולכן יש חיכוך עם האוויר, לעומת חדר וקום שהוא מרוקן מאוויר ולכן הכוח היחיד שפועל עליו הוא כוח הכובד, וזה באמת מצב של נפילה חופשית, אז תנועה חופשית.
אז ראינו בעצם שהגופים נעים באותו קו ישר, באותה מהירות, מגיעים לקרקע באותו זמן. תלמידי מגמת הפיזיקה בכיתה י' התרשמו מהניסוי והציעו לחקור במעבדה הזאת באמצעות את חוקי התנועה של גופים הנזרקים למעלה ולמטה בהשפעת כוח הכובד בלבד. אתגר לא כל כך פשוט, כן? כי במיוחד שאין לנו חדר כזה משוכלל ומאובזר. תלמידים תכננו את הניסוי הבא. שני כדורים, A ו-B, מובאים לאותו גובה התחלתי של 37 מטר מעל רצפת המעבדה שבסרטון. אחרי הוצאת האוויר, כדור A ישוחרר ממנוחה, ובו זמנית כדור B ייזרק כלפי מטה במהירות התחלתית של 10 מטר לשנייה. באותו רגע ייזרק כדור C כלפי מעלה במהירות התחלתית של 10 מטר לשנייה מגובה אחר. בפתרון התרגיל יש להזניח את גודל הכדורים ולהשתמש בתאוצת הנפילה החופשית 10 מטר לשנייה, כי בעצם גודל הכדורים משפיע על החיכוך וכן הלאה, אנחנו מתייחסים אליהם כאל גופים די נקודתיים. יש לבחור את כיוון החיובי של ציר המקום כלפי מעלה לכל הכדורים עצמם, וראשיתו של הציר בקרקע בהתאם לתרשים. אז אתם רואים שבעצם יש לנו את הפתיח של השאלה ומילולי, לצד התרשים, שצריך לסרטט את התרשים ולראות, וזה עושה סדר וארגון של הנתונים. אז איך אנחנו עושים את הניסוי שבבית של גוף הנופל חופשית? מאוד פשוט, לוקחים כדור גומי, כלשהו, כן, כדור טניס, ומשחררים ומוציאים את מכשיר הפלאפון ומצלמים. כמו שאתם רואים פה בתנומה, אוקיי? אוקיי? אז חקרו את תנועתו של כדור A, אוקיי? תסתכלו כאן. חקרו את תנועתו של כדור A, אנחנו נחזיר את זה אחורה. שיגרו אותו, זה אותו כדור שאנחנו רואים בסרטון, אותו כדור אדום. ובעצם הוא נופל. אנחנו כבר רואים, בלי לחשב חישובים, שהמהירות שלו הולכת וגדלה. מהו סוג התנועה של כדור A? סוג התנועה של כדור A הוא שוות תאוצה. מה משוואת מקום זמן של גוף A? Y שווה ל-Y0 ועוד V0T ועוד חצי T בריבוע. כיצד לחשב את זמן הפגיעה בקרקע? אנחנו מציבים בעצם Y שווה ל-0, כי בעצם הוא מתחיל מגובה חיובי וצריך להגיע לפני הקרקע של זה Y שווה ל-0, ולפתור את המשוואה. 0 שווה ל-37 ועוד 0T ועוד מינוס 10 כפול T בריבוע חלקי 2. נקבל שהזמן שווה ל-2.72 שניות. איך למצוא את מהירות הפגיעה בקרקע? נציב את זמן הפגיעה במשוואת מהירות זמן, V שווה ל-V0 ועוד AT, ואנחנו מקבלים שהמהירות שווה למינוס 27.2 מטר לשנייה. כדור A יפגע בקרקע במהירות של מינוס 27.2 מטר לשנייה. למה זה מינוס? כי בעצם הציר החיובי הוגדר כלפי מעלה, וכרגע הוא נע כלפי מטה לכיוון הקרקע. כלומר, במהירות שגודלה 27.2 מטר לשנייה בכיוון מטה. חיישני תנועה רשמו שכדורים A ו-C הגיעו לקרקע ביחד, אוקיי? בקירוב של מאיות השנייה. מיצו את הגובה ממנו נזרק כדור C. כדורים A ו-C הגיעו בו זמנית לקרקע, ולכן זמן הפגיעה בקרקע של כדור C הוא גם כן 2.72 שניות. כלומר, מהתיאור המילולי אנחנו בעצם מחברים את הנתון המספרי הנכון. נציב את הזמן במשוואת התנועה של כדור C. y שווה ל-y0t ועוד 10t ועוד מינוס 5t בריבוע, שזה בעצם מינוס 10 כפול t בריבוע חלקי 2, ואז אנחנו מקבלים שהגובה של כדור C הוא 9.79 מטר. בואו נעשה עכשיו ניסוי של גוף הנזרק כלפי מעלה. מהירות C בשיא הגובה, מהירות כדור C בשיא הגובה שווה ל-0. אוקיי? מהי תאוצתו בגובה מקסימלי? אוקיי? התאוצה של כדור C קבועה בגודלה ובכיוונה. זה תאוצת הנפילה החופשית שהיא שווה ל-9.8 מטר חלקי שנייה בריבוע, שזה שווה בקירוב ל-10 מטר חלקי שנייה בריבוע, וכיוונה למרכז כדור הארץ במונח לפני הקרקע. כדי למצוא זמן של שיא הגובה, רושמים את משוואת מהירות זמן של כדור C ומציבים מהירותו 0 בשיא הגובה.
V שווה ל-V0 ועוד AT, ובהתאם לבחירת ציר Y, התאוצה בעצם היא שלילית, שווה למינוס 10. מאוד חשוב להציב בסימן הנכון, אחרת מתקבלת תשובה שגויה. כמובן שהסימן של התאוצה, המהירות, וכל הגדלים הוקטוריים, הקינמטיים הוקטוריים, הם בהתאם ליציר המקום שבחרנו, אוקיי? ומקבלים שהזמן של הכדור C להגיע לשיא הגובה הוא שנייה אחת. מצאנו שכדור C נזרק מגובה של 9.79 מטר. מצאנו שכדור C מגיע לשיא הגובה כעבור שנייה אחת. מציבים במשוואת מקום זמן ומקבלים שבעצם כדור C יעלה לגובה מקסימלי של 14.79 מטר. זו התשובה לשאלה, עד איזה גובה מקסימלי כדור C יעלה, שזה C הגובה. לפני שאנחנו רוצים להפסקה, בואו נעשה איזשהו חזרה על כל מה שלמדנו עד עכשיו. דיברנו על נפילה חופשית, מהי הגדרה של נפילה חופשית, מהם סימני התאוצה, אנחנו מתייחסים לתאוצת הכובד שהיא בקרבת כדור הארץ. אנחנו צריכים בעצם ליישם את כל הכללים של פתרון התרגילים של תנועה שווה תאוצה, זה אותן משוואות קינמטיות, רק כמובן יש לזכור, לבחור את הציר המקום, ואז להציב בערכים המתאימים. יש לנו עוד שאלה, חקרו את תנועתם של כדורים B ו-C, ומצאו את מהירות הפגיעה בקרקע של כל אחד מהגופים. אוקיי, אז מה הפתרון? זמן הפגיעה בקרקע של כדור C הוא 2.72 שניות. כדורים A ו-C פגעו בקרקע בו זמנית. איך נמצא את מהירות הפגיעה בקרקע? נציב את זמן הפגיעה במשוואת מהירות זמן V שווה ל-V0 ועוד AT. ואם אנחנו מציבים את זה במשוואה, V שווה ל-10, שזה המהירות, 10 מטר לשנייה, המהירות התחלת, מינוס 10, שהתאוצה כפול 2.72, מקבלים שכדור C יפגע בקרקע במהירות של מינוס 17.2 מטר לשנייה. כלומר, במהירות שגודלה 17.2 מטר לשנייה בכיוון מטה. מצאו את זמן הפגיעה של כדור B בקרקע ואת מהירות הפגיעה. מהי משוואת מקום זמן של כדור B? Y שווה ל-Y0 ועוד V0T ועוד חצי AT בריבוע. איך נבדוק את זמן הפגיעה בקרקע? להציב Y שווה ל-0 ולפתור משוואה ריבועית. אוקיי, 0 זה בעצם 0 מטר, זה אומר שהוא מגיע לקרקע, כי ככה הגדרנו את מערכת הצירים. 37 זה הגובה ההתחלתי, אוקיי, 37 מטר, המקום ההתחלתי. הסימן של המהירות הוא שלילי, מינוס 10 כהונה בכיוון מטה, והכיוון החיובי נקבע כלפי מעלה, אוקיי, והתאוצה היא גם כן שלילית, אנחנו רואים שהיא גם בירידה וגם בעלייה, ואנחנו מקבלים שהזמן שווה ל-1.82 שניות. 1.89 שניות. הזמן שווה ל-1.89 שניות. איך נמצא את מהירות הפגיעה בקרקע? נציב זמן פגיעה במשוואת מהירות זמן, אוקיי? ואנחנו מקבלים שבעצם ש-V שווה למינוס 10, זה המהירות ההתחלתית, מינוס 10 כפול 1.89, ומקבלים שכדור B יפגע בקרקע במהירות של מינוס 28.9 מטר לשנייה. כלומר, במהירות שגודלה 28 מטר לשנייה בכיוון מטה. שימו לב, גוף B יגיע לקרקע מהר יותר מגוף A, ובמהירות גדולה יותר בערכו המוחלט ממהירות הגוף A. סרטטו על אותה מערכת צירים את הגרפים של מהירות זמן של הכדורים A, B ו-C. אז כמו שאתם רואים, יש לנו את אוסף הנתונים בטבלה מצד ימין, שקיבלנו כתוצאה מהשימוש של תוכנת הטרקר שמנתחת את הסרטון שראינו, את הסרטון הקצר. מצד שמאל למעלה אנחנו רואים את התרשים, איך אנחנו מגדירים את הכדורים, איך בעצם ממקמים אותם, מאיזה גובה, איך מגדירים את ציר המקום, ומאוד חשוב לדעת, לייצג את הנתונים נכון בתרשים, או אם זה מיוצג, להבין מה מדובר, להגדיר את ציר המקום אם הוא לא מוגדר, ואז לראות אם הנתונים הטבלאים שאנחנו מקבלים מהתוכנה מתאימים לסרטוט של השאלה. אנחנו מקבלים את הגרפים של מהירות זמן, אנחנו מקבלים פה שלושה גרפים מקבילים. למה הם מקבילים? כי בעצם זה
אותה תאוצה, זה גרף מהירות כנגד זמן, והשיפוע מייצג את התאוצה. ואז אנחנו בעצם יכולים גם לנסח את המשוואות של מהירות זמן לכל נקודה ונקודה שאנחנו נבחר, בין אם היא מיוצגת ובין אם לא, אנחנו מניחים שמגמת הגרף ממשיכה, אז יש לנו את הקו הגבוה, זה מינוס העליון ביותר, מינוס 10T ועוד 10, מינוס 10 כי באמת זה התאוצה השלילית, כן, תאוצת הקובץ, ו-10 מטר לשנייה זה המהירות ההתחלתית. הקו האדום, המהירות ההתחלתית שווה ל-0, לכן אין, אז רק מינוס 10T, והקו הכחול למטה מייצג בעצם גם תאוצה שלילית, תאוצת הקובץ, במהירות התחלתית של מינוס 10 מטר לשנייה. אוקיי, שימו לב שלכל כדור הגרף יסתיים ברקע פגיעה בקרקע, ולכן כל אחד הקו, כל אחד מהקווים בעצם מסתיים במקום אחר. ותשימו לב שבעצם לקו העליון ביותר, בגלל שהוא מתחיל ממהירות, הוא נזרק, בעצם נזרק כלפי מעלה, אחרי שנייה אחת הוא מגיע לשיא הגובה, וזה אנחנו מבינים כי המהירות שווה לאפס. סרטטו באותה מערכת צירים את הגרף עם מקום זמן של הגופים A, B ו-C, אז אנחנו בעצם יודעים שיש לנו את הכדורים A ו-B שמשוחררים מאותו גובה, לכן הם מתחילים מלמעלה מ-40 מטר. כדור C קרוב ל-10 מטר, 9.79 מטר, ובעצם אנחנו רואים שאנחנו מקבלים פרבולות, כי בעצם זה מתאים לייצוג של המשוואה הריבועית של מקום זמן X או Y שווה ל-Y0 ועוד V0T ועוד חצי A-T בריבוע, ובעצם אנחנו רואים שמגיעים, יש גופים שבעצם הגרפים שמסתיימים, זמן הפגיעה הוא זהה וכן הלאה. אוקיי, שימו לב שלכל כדור יסתיים ברגע פגיעה בקרקע. הגרף מסתיים איפה שמסתיימת רגע הפגיעה בקרקע, אנחנו יודעים את נקודת ההתחלה, נקודת הסוף, אנחנו יודעים שמדובר בקו פרבולי, ולכן אנחנו, זה הקווים שמנחים אותנו בסרטוט. סרטטו גרף עם תאוצה זמן לשלושת הכדורים, אז הגרף של תאוצה זמן, אוקיי, הוא קו ישר כמלאים בתאוצה קבועה, והתאוצה היא אותה תאוצה של מינוס 10 מטר לשנייה בריבוע, שזה תאוצת הקובץ. אנחנו בכוונה חילקנו את הגרפים לשלושה גרפים שונים, כי בעצם להראות שזה אותו הדבר, כי אם היינו עושים את כל הגרפים על אותה מערכת צירים, אז כל הגרפים היו בעצם מתאחדים. אז אנחנו רואים פה כאן למעלה גרף תאוצה זמן לכדור A המשוחרר ממנוחה, גרף תאוצה זמן לכדור C הנזרק כלפי מטה, וגרף תאוצה זמן לכדור B הנזרק כלפי מטה. שימו לב לביטוי למשוחרר, שהכוונה היא מהירות ההתחלתית 0, כי זה מנוחה, לבין הביטוי שנזרק. מהי צורת המסלול של כל כדור, קו ישר, פרבולה או צורה אחרת? מה סוג התנועה של כל כדור, שוות מהירות, שוות תאוצה או תאוצה משתנה? לכל הכדורים צורת מסלול בקו ישר, למרות שראיתם שהגרף של מקום זמן הוא לא קו ישר, אבל זה לא מתאר את צורת המסלול, זה מתאר, גרף מקום זמן מתאר את ערכי המקום המשתנים כתלות בזמן. סוג התנועה, שוות תאוצה. האם במהלך הניסוי התרחש מפגש כדורים באוויר? בואו נענה מתוך הגרף. נקודת המפגש היא בעצם במקום שבו הגרפים נחתכים. הכדורים A ו-C נפגשים ברגע פגיעתם בקרקע. אוקיי? כדורים B ו-C חולפים זה ליד זה באוויר. נימוק, גרפים של מקום זמן של כדורים B ו-C נחתכים. הכדורים A ו-B בכלל לא נפגשים. אוקיי? אם במהלך הניסוי התרחש מפגש הגופים באוויר, מיצו את הזמן והמקום של המפגש. כאמור, כדורים B ו-C חולפים זה ליד זה באוויר. נימוק, הגרף עם מקום זמן של הכדורים B ו-C נחתכים. איך למצוא את זמן המפגש? לצורך הפתרון רושמים את המשוואות מקום זמן של הכדורים, Y של B, Y של C, אוקיי? עם כל הנתונים, ומשווים את משוואת המקום זמן. פותרים, אוקיי, כל הביטויים הגדולים האלה בעצם מצטמצמים ל-20T שווה ל-37 מינוס 9.79 ומקבלים תשובה שזמן המפגש הוא 1.36 שניות.
איך למצוא את מקום המפגש. מציבים את הזמן שמצאנו לתוך משוואת מקום זמן של אחד הכדורים, כי ממילא המקום הוא אותו דבר. הבחירה היא אותו הדבר. אם אתם רוצים לנסות שאכן באמת פתרתם את התרגיל נכון, אז אפשר להציב פעם ב-Y של C, פעם ב-Y של A, ומקבלים שהמקום הוא 14.14 מטר. תשובה, כדורים B ו-C ייפגשו ברגע של 1.36 שניות בגובה של 14 מטר מעל פני הקרקע, שכדור C בדרכו כלפי מטה. פתחו ביטוי של המרחק בין הכדורים B ו-C. לצורך הפתרון רושמים את המשוואות מקום זמן של הכדורים B ו-C, Y של C, Y של B, ומציבים את הערכים המתאימים והמיוחדים, שזה המהירות ההתחלתית, התאוצה אותו דבר. על פי הגדרת המרחק, אנחנו עושים D distance שווה לערך המוחלט של YB פחות YC, מציבים ומכנסים איברים, לפי מה שאנחנו רואים. הביטוי למרחק בין הכדורים B ו-C, B ו-C הוא D שווה ל-27.21 מינוס 20T. סרטטו את הגרף המרחק בין הכדורים B ו-C כפונקציה של הזמן. אז בעצם זה הגרף של המרחק, אוקיי? וזה יכול להיות, בעצם, אתם אומרים שזה בערך מוחלט, זה יכול להיות שלילי או חיובי, אוקיי? אז אנחנו רואים שבעצם בהתחלה המרחק הולך וקטן, הם מפגשים, ואחרי זה שוב פעם הוא הולך וגדל. שימו לב שהגרף יסתיים ברגע שכדור B יפגע בקרקע. בניסוי אחר הגיעו כל הכדורים לקרקע בו זמנית. כמה שניות לאחר שחרורו של כדור A נזרק כדור B, כדור B נמצא באוויר 1.89 שניות, כדורים A ו-C נמצאים באוויר 2.72 שניות. נתון שבניסוי זה כדור B הגיע לקרקע יחד עם הכדורים A ו-C. כלומר, ברגע של 2.72 שניות, מפה נובע שכדור B נזרק באיחור של כמה? דלתה T שווה ל-2.72 מינוס 1.89, זה 0.83 שניות. מפלים, מדהים איך לראות, איך המשוואות עוזרות לנו להגיע לערכים מאוד מאוד קטנים ולהיות כמה שיותר מדויקים. ובאופן כללי, משוואת הקשר בין זמני הכדורים היא כזאת, ש-TB שווה ל-TA, הזמן של B שווה לזמן של A מינוס דלתה T. כעת בחרו ציר מקום Y למטה וראשיתו בנקודת הזריקה של הכדורים A ו-B ורשמו את המשוואות התנועה של כדור C. תחשבו על התרגיל הזה, אנחנו נצא להפסקה ונחזור ונבין את הפתרון.
שלום תלמידים יקרים, היינו באמצע המרץ והכוח בלפתור תרגיל. אנחנו נעשה חזרה קצרה על, על תחילתו של התרגיל, שבעצם היה לנו שלושה כדורים, שהיה צריך למצוא את מהירות הפגיעה של כדור C בקרקע. זמן הפגיעה בקרקע של כדור C הוא 2.72 שניות. כדורים A ו-C פגעו בקרקע בו זמנית. איך מצאנו את מהירות הפגיעה בקרקע? הצבנו במשוואה של V שווה ל-V0 ועוד AT, ואנחנו בעצם V שווה ל-10, זה המהירות ההתחלתית, מטר לשנייה, מינוס 10 זה התאוצה, כפול הזמן שזה 2.72 שניות, ומקבלים שכדור C יפגע בקרקע במהירות של מינוס 17.2 מטר לשנייה. כלומר, במהירות שגודלה 17.2 מטר לשנייה בכיוון מטה. מה משוואת מקום זמן של כדור B? המשוואת זמן של כדור, מקום זמן של כדור B נדרשת כדי לענות על השאלה, מיצו את זמן הפגיעה של כדור B בקרקע ואת מהירות הפגיעה. אז משוואה היא y שווה ל-y0 ועוד v0t ועוד חצי a t בריבוע, משוואת מקום זמן של גוף ענה בתנועה שווה תאוצה, ואיך נבדוק את זמן הפגיעה בקרקע? אנחנו בעצם מציבים y0, כי y0 לפי האופן שבחרנו את מערכת הצירים, y0 מייצג בעצם את הקרקע למטה. אפשר לבחור את זה אחרת. אפשר לבחור את מערכת הצירים ש-y0 הוא למעלה, ואז הקרקע מקבלת ערך שלילי וההפך. בסדר? ואנחנו פותרים משוואה ריבועית, אנחנו אומרים שה-y שהוא מגיע אליו זה 0, y זה כאילו הקרקע היא 0, המקום ההתחלתי הוא 37 מטר, מינוס 10t ועוד מינוס 10t בריבוע חלקי 2, שזה מינוס 5t בריבוע, נקבל שהזמן שווה בקירוף ל-1.89, מכאן מצאנו את מהירות הפגיעה בקרקע שהיא שווה ל-V0 ועוד AT, לפי המשוואה, מינוס 10 מטר לשנייה כהונה בכיוון ההפוך, מינוס 10 זה התאוצה, כפול הזמן שזה 1.89, ואנחנו מקבלים שהמהירות שווה למינוס 28.9. כלומר, במהירות שגודלה 28.9 מטר לשנייה בכיוון מטה. שימו לב, גוף B יגיע לקרקע מהר יותר מגוף A ובמהירות גדולה יותר בערכה מוחלט ממהירות הגוף A. אנחנו סרטטנו על אותה מערכת צירים את כל הגרפים, כמובן של כל הגופים, מי שהתחיל, אותו כדור שהתחיל ממהירות של 10 מטר לשנייה, אותו כדור שהתחיל מ-0 מטר לשנייה ממנוחה, אותו כדור שנזרק במהירות של מינוס 10 מטר לשנייה, כאשר הגרפים מקבילים, כי בעצם זה אותו שיפוע. אנחנו סרטטנו באותה מערכת צירים את הגרפים של מקום זמן, שהם בעצם גרפים עקומים פרבולים, אוקיי? כאשר בעצם התאוצה היא אותה תאוצה, רק המקום הוא שונה. נסרטט את הגרפים של תאוצה הזמן לשלושת הכדורים, בעצם התאוצה היא אותו התאוצה, ולכן הפרדנו את הגרפים. שאלה, מה צורת המסלול של כל כדור? קו ישר, פרבולה או צורה אחרת? מה סוג התנועה של כל כדור? שוות מהירות, שוות תאוצה או תאוצה משתנה? לכל הכדורים צורת מסלול בקו ישר, סוג התנועה הוא שוות תאוצה. האם במהלך הניסוי התרחש מפגש של הכדורים? אנחנו יכולים לענות מתוך הגרף. איך אנחנו עונים מתוך הגרף? קודם כל אנחנו נבין שהקו האדום מייצג את כדור A, המשוחרר במנוחה, הקו התכלת מייצג את כדור ב' הנזרק למטה, והקו השחור מייצג את כדור C שנזרק למעלה. הכדורים A ו-C נפגשים ברגע פגיעתם בקרקע, הכדורים B ו-C חולפים זה ליד זה באוויר, נימוק גרף עם מקום זמן של כדורים B ו-C נחתכים. הכדורים A ו-B לא נפגשים. האם במהלך הניסוי התרחש מפגש הגופים באוויר? אם כן, מיצו את הזמן והמקום של המפגש. כאמור, כדורים B ו-C חולפים זה ליד זה באוויר, נימוק, הגרף עם מקום זמן של כדורים B ו-C נחתכים. איך למצוא את זמן המפגש? לצורך הפתרון רושמים את משוואות המקום זמן של הכדורים, מצד אחד המשוואה של YC והמשוואה של YB, משווים ביניהם ומוצאים שזמן המפגש הוא 1.36 שניות. איך למצוא את מקום המפגש? ומציבים את הזמן שמצאנו לתוך משוואת מקום זמן של אחד הכדורים ומחשבים את המקום, וזה יוצא שהמקום בערך בקירוב שווה ל-14.14 מטר, שוב מקבלים ערך
עם רמת דיוק של שתי ספרות הנקודה, וכך צריך להציג את הנתונים. תשובה, או את התוצאות, תשובה, כדורים B ו-C פגשו כעבור ברגע 1.36 שניות בגובה כ-14 מטר מעל פני הקרקע, שכדור C בדרכו למטה. הפתח ביטוי של המרחק בין הכדורים B ו-C, לצורך הפתרון רושמים את המשוואות מקום זמן של הכדורים B ו-C, Y של C, Y של B, ועם המהירות ההתחלתית, התאוצה, שהיא אותה התאוצה, והביטוי, אותו ביטוי של מינוס 10 T בריבוע חלקי 2, ועושים D, את הדיסטנס ביניהם, שכמובן שזה בערך מוחלט, ומקבלים שהביטוי של המרחק בין הכדורים B ו-C שווה ל-27.21 מינוס 20 T בערך מוחלט, כי זה יכול לצאת מרחק חיובי ומרחק שלילי, כי זה תלוי איפה נקודת המפגש נעשית ביחס לתנועה שלהם, אם זה למעלה או למטה. כשאנחנו מסרטטים את הגרף, אוקיי? לפי כל ערכי הזמן שקיבלנו, אז אנחנו רואים שעד קצת קרוב, 1.4 שניות, המרחק ביניהם הולך ומצטמצם עד שהם נפגשים, ואחרי זה הוא הולך ומתרחק. אוקיי? בניסוי אחר, הגיעו כל הכדורים לקרקע בו זמנית. כמה שניות לאחר שחרורו של כדור A נזרק כדור B. כדור B נמצא באוויר 1.89 שניות, כדורים A ו-C נמצאים באוויר 2.72 שניות, נתון שבניסוי זה כדור B הגיע לקרקע יחד עם הכדורים A ו-C. כלומר, ברגע של 2.72 שניות. מפה נובע שכדור B נזרק באיחור של 0.83 שניות. ובאופן כללי, משוואת הקשר בין זמני הכדורים היא בעצם T של B שווה ל-TA מינוס דלתה T. כלומר, אם אני אכתוב את זה בצורה נוספת, נכתוב את זה שדלתה T שווה ל-TA פחות TB. כעת בחרו ציר מקום Y למטה. הפכנו ציר המקום וראשיתו בנקודת הזריקה של הכדורים A ו-B, ורשמו את משוואות התנועה של כדור C. משוואת מקום זמן נמצא את מקום ההתחלתי של כדור C. Y של C שווה ל-37 מינוס 9.72 שווה ל-27.21 מטר. משוואת המקום Y של C שווה ל-Y0C, כאילו המקום ההתחלתי של C, ועוד V0C, T, ועוד חצי T בריבוע, ומציבים תנאי התחלה לכדור C. אוקיי, Y של C שווה ל-27.21 מינוס 10T ועוד 10T בריבוע חלקי 2. משוואת מהירות זמן שווה ל-V שווה ל-V0 ועוד AT, ומציבים מינוס 10, V של C שווה למינוס 10 ועוד 10T. בחרו ציר מקום Y כלפי מטה וראשיתו בנקודת הזריקה של כדורים A ו-B, וסרטטו באותה מערכת צירים את הגרף עם מקום זמן של הכדורים A, B ו-C, ואז אנחנו רואים שאנחנו מקבלים את הקו השחור של הכדור שמשוחרר ממנוחה, את הכדור B שנזרק למטה וכדור C שנזרק למעלה, אנחנו רואים שזה קווים, אותם פרבולות רק הפוכות ממה שהיה קודם. אחרי שראינו את המורכבות של התרגיל באופן שבו אנחנו בעצם לוקחים תנועה של גופים הנעים בנפילה חופשית בצורה אנכית, אוקיי? אנחנו בצורה אנכית זה שהגוף נע או מלמעלה למטה או מלמעלה למטה, וכמובן שכל הגופים נעים בתנועה חופשית, הכוונה היא שזו תנועה בהשפעת כוח הכובד בלבד. התנועה החופשית היא לא רק מכתיבה מסלול של קו ישר, זה יכול להיות גם מסלול עקום, ואנחנו נראה בהמשך את התנועות הבאות. אז תודה לכם תלמידים יקרים, ונמשיך לנוע חופשית לכיוון התרגילים.